מרחוק על החרמון השלג מנצנת, ועל ידי חורשות צדות פוסיח ושמעת. גן ירק, משתלות יפות וגן עצי הפרי, הגעתי למחוז חפצי לכפר גלעדי. מרחוק על החרמון השלג מנצנת, ועל ידי חורשות שדרות פוסיח ושמעת. גן ירק, משתלות יפות וגן עצי הפרי, הגעתי למחוז חפצי לכפר גלעדי. בכפר גלעדי הכל יפה נעים, ההרים, הגבעות והילדים. בכפר גלעדי הכל יפה נעים, ההרים, הגבעות והילדים. שיר קטן זה כמו צפן בתוכו את אהבתו של אבא לחיי הקיבוץ ולמקום בהם בחר לחיות את חייו ולבנות את ביתו. בכפר גלעדי הכל יפה נעים, ההרים, הגבעות והילדים. הכל החל באמירה ספונטנית, בואו נאסוף את השירים הישנים ששרו בכפר גלעדי לכבוד יום הולדת המאה. השירה ליוותה את כפר גלעדי כמו את כל היישוב בארץ כבר מימיו הראשונים ומלווה אותו עד היום הזה. שירת יחיד, שירת רבים, שירה ספונטנית ושירת מקהלה. מה היו מקורות ההשפעה על השירים האלה? אספנו חומר על כך מאליהו הכהן. אצלכם בבית, שרו בכלל, את זוכרת שאני מתכוון בכפר גלעדי, בחברה או בסביבה, שרו שירים של השומר הרבה, נכון? שרו הרבה. מי הרוכב ביום ובלילה? אומר לך משהו, שיר כזה. יהודית הורוביץ הייתה שרה אותו. רק יודע שהוא מתחיל במי הרוכב ביום ובלילה. המון. היוריין, יבור עתיק, קצורים, בקה, סלעים, העתיק. בשירת חיים יצא לקרב מול אספסוף גדול ברב. מארכיוני כפר גלעדי, וכן הקלטנו ותיקים במשק ומחוץ לו. מי לימד אותנו את כולנו? כמה מורים הוא מורה אחד את כולם? יד השמאל היה הראשון. ופשקו מתי? פשקו היה. לא, פשקו היה הראשון. פשקו היה. עם פשקו חיינו טוב. הוא לא כל כך אהב ללמד, אבל הוא אהב לעבוד בגינה. ולרבוץ בבריכה הקטנה? היה מתחיל בבריכה. ארום, הוא היה בנימד. ארום תמיד ילדו, כן. כל היום, היה מורה שלנו. הוא לא לימד, הוא לא אהב ללמד. הילדים הגדולים היו מתעסקים ככה סביבו, אנחנו בכלל לא למדנו. הוא היה שוכן בבריכה, ארום. לפחות לא הרביץ לכם. לא, הוא לא הרביץ לנו, זה בין הרבים שלא הרביצו. הוא לימד אותנו שירים. כן, נכון, נכון. נו, איזה למשל? מה זה שירים? איך ההתחלה? גילה רינה. גילה רינה ובדיצה, יום מחנוך המיצה, זה לגינתנו, פרי על כפינו. גילה רינה ובדיצה, שם מלך כתובה. אין שירים כאלה. אני מזמינה את רחל לספר קצת על התפריט של ילדי כפר גלעדי בזמן הזה. את התפריט ואת השירים שאושרו לכבוד התפריט הזה. גילה רינה חדווה דיצה, הנה אכלנו חמיצה, מסלק אדמתנו, פרי אדמתנו. גילה רינה חדווה דיצה, הנה אכלנו חמיצה. עוד שורה ועוד שתיים, כואבות כבר על ידיים, אכן כס לבצל. והיו לשירים כמה מקורות השפעה. חלוצי העלייה השנייה שהקימו את כפר גלעדי, הביאו מבתיהם מנגינות חסידיות ויהודיות שראינו ארבע עכשיו כאן. עם השירים הראשונים, אז זה למעשה שירי השומר שהיו בעלייה בזמן הרי בשנים הראשונות בכפר גלעדי. חלק מהשירים היו שירים חסידיים. נכון. דווקא השומרים האלה שם על יבני בית המקדש
אחר כך הפכו את זה לבני הרגילים. בוני, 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 לשירים האלה, מילים עבריות, ישמחו השמיים, גילו הגלילים שהיו, גילו המכבים שהיו, גילו החסידים, היה לזה גלגול. התקופה הייתה קשה, תחלואה, רעב, עוני. השירים והריקודים היו דבק חברתי מלכד. יצילנו מרעב, יחילנו מרעב, ליוו כל פעילות והמריצו לכל עבודה, שמירה, ייבוש ביצות, סלילת כבישים. בשירים רבים נוסף גם יסוד הומוריסטי, שעזר להתגבר על הקשיים הרבים. תה ואורז יש בסין, חבריה, חבריה, מה נעשה בלי עבודה? קחת את הבת שנתת לי, ותנותן לאחותי. קחת את הבת שנתת לי, ותנותן לאחותי. לא אתן לאחותך, ולאח אחד מבין. לא אתן לאחותך, ולאף אחד במשפחתך. אשים אותה בטבע בקטנה, ותהיה לזיכרון. אשים אותה בטבע בקטנה, ותהיה לזיכרון. וקטרינה הקדושה? בכל מקום שעבדתי הייתי שר כל הזמן, גם כשקדחתי שרתי, השירה הייתה מחיה אותי. יש שירים עבריים שהם בכלל מנגינות ערביות, זה ידוע. זה אפילו בורוכוב כתב שיר את שדימתי, הוא כתב לפי שיר ערבי. יא בנת אל-שייח אל-חלל, לא תתלעש, לא לג'בל, לא יוד של שלוואוי. שדמתי. זהו, זה השיר. שמוליק רבינוביץ' מספר, כל השבוע עבדנו קשה, וביום שישי רקדנו. אז אני אשאל אותך בעצם, מתי הכרת את אבא שלי? באיזה, איך זה היה? הכרתי אותו דרך אמא שלך. אה, בבקשה, טוב שבאתי. למה הוא ביוכח להגיד שהוא היה בחור מאוד סימפטי. מאבא שלי? אני מוכרחה להסכים איתך. אני אומר לך את זה בכל החיוב. נכון, היו לי הרבה אפשרויות. ובכל זאת לא, החלטתי שאני מלמד אותו, הוא ביקש לחרות. היו פה עוד בחורים שרצו, את שמם אני לא אגיד, וראיתי אותו כתלמיד טוב. כשאבא הקים את המקהלה, אתה ישר הצטרפת? אני הייתי בשם. אני יודעת, זהו. שרתי מהקהילה. אני מאוד אהבתי לשיר את השירים, בעיקר שהוא הביא. כן. ממש. זה לא חשוב שאני לא זוכר. כן. אבל השירים שהוא הביא, כמו, ובכלל שהוא הביא את שיר המפח, זה היה בשבילנו, אני לא יודע מה, משהו מיוחד במינון. מתאים לנו, שיר המפח. הנה מחרת אחריך. זו החדשה. לא. איננה מחרטה של אז, אבל היא מחרטה. אבל היא מחרטה. אש, אש, אש עולם ומהבהבת, רעש עדר המת וחזר.
ומדף פטש כבר, ומדף פטש כבר. אשולה, אך הנפש מלוגה עד מאה יפתה, ראש שבע. מלאכתי לא הופכה עד תחר זהו כנראה בין יבואי בין ידולה ויניף את הפטיש ולבד טוב זורע בעולם ובלבבי הוא אבא שלי, שהיה בנוסף לזה שהוא היה מסגר וחרט במסגריה, הוא היה גם מנצח מקהלות, והוא ניצח על מקהלת קיבוץ כפר גלעדי במשך 10 שנים. וממנו ירשתי את הרפרטואר הקלאסי שלי. אפשר להגיד על השירים שהם תמיד ליוו את חיי המשק. בדרך לעבודה, בשבילים השוממים, בשמירה, בימי משבר, בחגים, בצער ובשמחה. תמיד תמיד שרו. גם אנחנו, הילדים בקבוצת שיבולת, שכבר יותר מאוחר, שרנו המון. אל המעיין, בגדי קטן, בגדי לבן. בגדי קטן, בגדי לבן. מאין תבוא הגדי, ויען לי ויאמר מחרה. השלום ללבן בן בטואל, השלום ליעקב ויען הגדי, ויאמר שלום. השירים של אז נשארו אקטואליים גם עכשיו. שירי שבת וחגים, שירי חול יפים, קנונים קטנים, שירי היטול ומשחק, שירי ילדים ושירי ארס. בפרש בליל דמי את השער פיתחו לי, אז בבית אין האב, רק האם פה עם הטף. אז בבית אין האב, רק האם פה עם הטף. שאל מי בן מקשי ובא, יעל אל ההר הרם. על ההר ארמון לי יש, גג או זהב קטלה ושש. על ההר ארמון לי יש, גג או זהב קטלה ושש. אמרה אמא אוי ואבוי, אין אף אחד מקשיב פה. אוי, כי כולם רעים הם, ואינם שומעים בקול האם. אוי, כי כולם רעים הם, ואינם שומעים בקול האם. קר הפרש, ברוגז לא, ילד רע יישאר פה. הפרש על סוס אותה, ועד היום לא שב מעט. הפרש על סוס אותה, ועד היום לא שב מאז. תגידי, אם אני שר את השיר הזה בכפר גלעדי, כולם ידעו לשיר את זה? אף אחד לא ידע לשיר את זה היום. אני חושבת, זה אמרתי, אני מורה. אף אחד לא ידע. אז מאיפה אתם יודעים את
הילדות שלי. אבל אין אף אחד... אבל הילדות שלה, איפה? מכפר ילדים. כפר ילדים. אז ידעו לשיר את זה. אז ידעו, כן. רחל סגל רבינוביץ' מספרת, הייתה תזמורת בבית ספר. אני למדתי לנגן על כינור, אך ים נגן על מפוחית, המורות והגננות לימדו אותנו על קונצרטינה, מרים בת אברהם שרה נפלא בכל מסיבה, יהודית הורוביץ שרה סולו יפה מאוד את קרב יום, קרב יום. אנה שוחט, אמא שלי, סיפרה, כל הזמן שרנו בעבודה, בלימודים, בעיקר שירים עצובים. אני גם ניגנתי במפוחית, במסיבות שרנו תמיד בשני קולות, ניגנו מנדולינות וגם עשינו פירמידות. ואזכיר כמה מהמנצחים והמוזיקאים המוכשרים שלנו. דוב שלגי, גידי קייך, טובה לוינסון בן צבי שכבר אינם עמנו, אבא של איזיה קלקין שאיתנו, הוא כמעט בא היום, אבל זה היה קצת גדול עליו לצערי. וכמובן, אבנר איתי, המנצח על המקהלה ביד רמה, בכל אירוע וחג, שהתנצל שלו. וחיים פרמונד, המוזיקאי והמלחין, גם הוא משלנו. ובלט מאוד, טוביה קרוסקל, אושיה תרבותית רבגונית, ועוד ידובר גם בו הערב. הגרמושקה מדברת בעד עצמה. בחששות כבדים אני מודה ומתוודה, כי אני שומרת עליה מכל משמר, אבל הבאתי אותה, זאת הגרמושקה המקורית, שעליה היו שרים, טוביה, טוביה, תן גרמושקה, טוביה, טוביה, הזקן, היה יושב במרכז מעגלי הרוקדים, והוא מנגן. שוב הביטור לשירי הדלות האלה הצטרף שיר של אברהם פורטוגלי, שהוא היה שר אותו כשהוא היה הולך לעבודה. אוי סנדלי, סנדל ישן, טיף טף טיף, מן החצר אל הביב, ומן הביב הסנדל צב, ועד היום לא שב מעל. אוי סנדלי, סנדל ישן, סנדל מאוך בין מרציה, היכן אתה מות על עכשיו, מי יודע, מי יודע. אוי סנדלי, סנדל ישן, סנדל מאוך בין מרציה, היכן אתה מות על עכשיו, מי יודע, מי יודע. שיר תקווה, גם יחד עם שירי הדלות, היה בנו בלי כל וכל, שבעצם היה כל כך מוצלח, שסיים כל מסיבה בכפר גלעדי. מספר אלכסנדר זייד, את מקומו של כפר גלעדי על הגבעה קבענו לפי מדידות המים, בעזרת פחים וחביות. כששלחו את גד השוחט, הדוד שלי, בן השמונה, להביא מים מן החבית שהייתה אמורה להיות מלאה במים, לפי המדידות, שב גדה עם קד ריק ופה מלא שיר, שמי שיודע אותו יכול להצטרף. בעולם הגדול, בחלק אסיה, בארץ ישראל, בגליל העליון, על יד החרמון, בגבעה הבינונית, בחצר הקטנה, על יד התעלה, בחבית הגדולה.
אין אף טיפת מים. היו גם שירים מיוחדים לשבת. עכשיו, הקיבוציקים האלה, שמרדו בדת ועזבו את הגולה, הקפידו כל יום שישי לערוך קבלת שבת כהלכתה, עם פנים מוארות ומפות לבנות ויין על השולחנות, והיו שרים לך דודי, והיו שרים ירדה השבת. וביום השבת שני כסים בראשונם תמימים, וביום השבת שני כסים בראשונם תמימים. איי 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 איי. ושני עשרונים סלט מנחה בלולה ושמן, מנחה בלולה ושמן, מנחה בלולה ושמן, מנחה בלולה ושמן, מנחה בלולה ושמן. שבס. כפר גלעדי הוקם כקיבוץ של מוז'יקים וכאלה שרק צריכים לעבוד ולשמור ולהיות חזקים, אבל זה קיבוץ שהוא תרבותי מעין כמוהו, והתרבות ממש מתחילת דרכו, כולם ניגנו, כולם שרו, וזה מלווה את זה מעד ועד היום בקיבוץ הזה. המקהלה תפסה מקום מאוד מאוד חשוב בחיי הקיבוץ. יוסקה מלמוד טבע את המשפט האלמותי, פסח בלירינה הוא כמו ראש בליבינה. צרובה במוחי במיוחד הפסח בבית הציפורי. שולחנות ארוכים, מפות לבנות, מזדינים, צנצנות זכוכית שקופות של לבן, בתוכם טורמוסים וסייפנים אדורים שכתפנו אנחנו הילדים בשדות של המשק. אז עוד היה מותר לכתוף. אבא שלי עולה עם המקהלה, מתחילים לשיר את קומו תואמת. ואני מתפוצצת מגאווה. למחרת היה עומר, יושבים בעגלות מלאות בחציר, המקהלה והתזמורת באבא שלי בעגלה הראשונה, נוסעים, שרים, מנגנים, קוצרים בחרמשים ומגלים ושמחה גדולה. שימולת בשדה קרה ברוח, ועומס גרעין עם קירה. ובמרחב הרים יום כבר יפוח, השמש תלד וזהה. ורוח ורוח שורו בנקברים, כמה הן בשלה, כבר על פני קרים, גדרו של הומגל, את ראשית הקציר. נפרד בו הקוטרים בזוהר מטרת, הרש לעומר מחכה. אבו הניפו נהירו לכם ניר, אלא תומעת ראשית הקציר, כדרו של הומגל את ראשית הקציר. אהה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 ה
הקציר כדרום של חום הגל את ראשית הקציר. עומר כהלכתו. בנוסף היו גם שירים אחרים. היו שירי עמל, יחלי לי עמלי, רונו רונו עמלים. זמר הרף הדגלים שתיים שלוש ו... רונו רונו עמלי, מי קורא לנו הזמר? זמר הרף הדגלים, רונו רונו הדגלים. השיר הזה הוא תיקון של ימי הילדות, כי יהושע היימן היה מתייצב מולי תמיד במדרכה כשהוא פוגש אותי, והיה שר לי את השיר הזה, היה מתחיל לשר רונו, רונו. אני סניתי את השם שלי, סניתי את השיר הזה, וסניתי את יהושע, הכל באותו זמן. ועכשיו עשינו עם השיר הזה, עשינו תיקון נהדר. בדיוק, אנחנו בזמן הסליחות עכשיו. זהו. עוד לנו כוח רב, אך ליבנו בנחושתיים, אך ליבנו שירתיים, אך ליבנו לחם. כי קורא לנו הזמר, זמר אלף הרגלים, רונו רונו עד אלגמר. הלכתי לי לסוח, טרה לה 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 לה. היה שירי שטות, מה לעשות, מה לעשות, שאני יפה כזאת. אבא שלי לא ידע לשיר. אבל אבא שלי השכיב אותנו פה בבית ילדים, ואימא שלי אף פעם לא השכיבה אותנו. לא זוכרת, אימא שלי לא, היה לה סידורים, היה לה גן ירק, היה לה סידור עבודה, ישבו בחדר אוכל בשעות האלה. אבל אבא שלי היה אבא כמו אימא, הוא היה אבא רך, טוב, נכון? הוא היה שר ככה, את קראה את השיר? צעצועים שכבו לישון, דוב כדור סביבות, שמע אותו כושי קטן, שמע, שמעת שנרדם. כאמור, גם אנחנו הילדים בין העמודו ובין התופסת, בין הלימודים ובין העבודה ברפת או במטעים, שרנו ושרנו שירי ילדים. אחד מהם שאני זוכרת אותו במיוחד, שיר מאוד עתיק, היה שיר הדוארן. דוארן זה דבר. הנה הדוארן הולך ובא מהר, ותיק מלא עם מכתבים מעט ידיד דושער. לא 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 לא, מעט ידיד דושער. במכתבים הם כותבים, היין הילד טוב, נשלח לך דברים טובים ומגדנות לרוב. לא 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 לא, ומגדנות לרוב, וסוס קטן וגם בובה וגם ציפור בכלוב. על כן הודה לדוארן והוא מיד ישוב. לא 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 לא, ותיק מלא עם מכתבים מעט ידידוש. היו גם שירי הארס האלה, שברובם היו שירים עצובים. אחד שזכור לי במיוחד, ואימא נשאר על אותו ברגש רב, היה השיר נדנדה נדנדה. Nadaneda, nadaneda, harimini lish me'al. Nadaneda, nadaneda, harimini lish me'rom. Rotsa ani ladat madua, לא יאיר כוכב ביום. נד נדע, נד נדע, הרימיני ליש מעל. נד נדע, נד נדע, הרימיני שוב ושוב. רוצה אני
רוצה אני להיות את אמא שהלכה ולא תשוב. נד נדע, נד נדע, והיו גם שירים אחרים שההורים שלנו, כשהם ישבו על המיטות שלנו מותשים מיום עבודה, היו שרים לנו אותם, נומי נומי, והרבה מאוד פעמים היו נרדמים גם לפנינו. וכמובן היו קנונים, הקנונים בלי סוף. מי הקנונים הכי מסובכים? הודו לסולטנית הלל, כוס ניסה רעים כוס יין בארבעה קולות, ועד הקנונים הכי פשוטים, ציפורי נחמדת, עלי עין שוקקה. עלי עין שוקקה, גמל היה בריחה, ילדתי הקטנטנה, השקוטה בבטיחה, כל זמן צוננית, ילדה אלינו, לא מתלננית, עד עולמתנו. קנון שהכי אהבו עליי זה הקנון דונה נוביס פאצ'ם, הווה שלום עלינו, שאבא לימד אותנו והיינו שרים אותו המון. אבא שלי נפרדתי לא מזמן, ולשלום אני עדיין מחכה. השירים האלה עברו מדור לדור, ואושרו גם בפינו הילדים וגם בפני חברי המשק. רובם הגדול נשכח. ואם נחזור עוד פעם לשירי ההתיישבות והמרעה והחקלאות, יש עוד המון המון שירים בעצם. יש גילו הגלילים ששרו בהתלהבות רבה, יש לרגלי הרים נם כפרי התמים בקולה המקסים של מרים בת אברהם. רגלי הרים נם כפרי התמים, תלם תחוה בדמי עפר גרעין ינוח, חולם ברכת הסתר בחביון הרים בוכה שועה. יגון הלל עליו נפל, טיפה תתחתן, יש את שיר השומר, שאני הייתי שרה בכיתה ה' סולו, ועוד רבים אחרים. נדבר על 100 השנים רק הראשונות שלנו בכפר גלעדי, השירים מלווים אותו בעצם לאורך כל הדרך. שמחים בהתפתחותו, ועצובים ברגעי משבר, וחגיגיים בחגיו, ועליזים בסתם יום של חול, ותמיד תמיד הם שם אוהבים ומלטפים. צירים הם עלו לצפון הנידח, ורוח בפניהם הכבשה, סללו וטעו בידיהם העיקר, ולסלע הגדול הרעה. בדרך לא סולם, צנן, על סלע
על הדשא הגדול הירוק, בין עצי האגרוף סייטנים.